התרת ניצבים. ונודע בגויים זרם וצעם, ותוכה עמים כל רועם, ויכירם כי הם זרע ברך אדוני. שוש השיש באדוני תגל נפשי, ואלוהי כי אלבישני בגדי ישת, מעיל צדקה יעטני כחתן יכהן פר, וככלה תהדק עליה, כי כארץ תוציא צמחה כנתנה, זרעה תצמיח, כן אדוני אדוני יצמיח, צדקה תהילה נגד כל הגויים. למען ציון לא יחשבה, ולמען ירושלים לא אשקוט, עד יצא כנוגה, צדקה וישועתה כלפיד יבער, וראו גויים צדקך וכל המלכים כבודך. קרא לך שם חדש אשר פי אדוני קרבן, והיית עטרת תפארת ביד אדוני. וצניף מלוכה בכף אלוהיך לא יאמר לך עוד, עזובה לארצך לא יאמר עוד, שמה כי לך יקרא חפצי בה, לארצך בעולה כי חפץ אדוני בך, וארצך תבעל כי יבעל בחור בתולי, ויבלעך בניך, ומשוש חתן על כלה ישיש אלוהיך אלוהיך. על חמותיך ירושלים מפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה, תמיד לא יחושו המזכירים את אדוני, אל דמי לכם ואל תיתנו דמי לו, עד יכונן ועד ישים את ירושלים תהילה בארץ. נשבע אדוני באבינו ובזרעו עזי, אם אתן את גנך עוד מאכל אויביך, ואם ישתו בני נכר תירושך אשר יגעת בו, כי מאספיו יאכלהו ויללו את אדוני, ומקדשיו ישתהו בחצרות קדשי, יבואו עברו בשערים, פנו דרך העם סולו סולו, המסילה סקלו מאבן, הרימו נס על העמים. הנה אדוני ישמיע על קצה הארץ, אמרו לבת ציון, הנה ישועך בא הנה, שחו איתו, ופעלו לפניך, וקראו להם, עם הקודש, גואלי אדוני, ולחי קרב דרושה עיר לא נעזבה. מי זה בא מאדום חמוץ, ובגדים מבצרה, זה ידו, בלבושו צועה ברוב כוחו, אני מדבר בצדקה רב להושיע, מדוע אדום ללבשך ובגדך כדרך בגת, פורה דרכי לבדים ומעמים, אין איש איתי ודרכם באפי ארמנסס, וחמתי ואז נצרה על בגדי. וכל מלבשי הגלית, כי יום נקם בלבי ובשנת גאולי, בא ואבטיח ואין עוזר ושתומם, ואין סומך בתושע לי, זורי וחמתי ואסכמתני, ואבו סמים באפי ובהשגרם, וחמותי ואוריד לארץ נצחם, חסדי אדוני יזכיר תהילות אדוני, כאל כל אשר גמלנו אדוני, רוב טוב לבית ישראל אשר גמלם, כרחמיו וכרוב חסדיו, ויאמר איך עמי המה בנים לא ישקרו, ויהיה להן למושיע, וכל צרתם לא צר ומלך פניו ראשיהם, ובאהבתו וחמלתו הוא גאלם ונטלם ונשם כל ימי העולם. שבת שלום ומבורך.